אשרינו, אשרינו מותו, אנחנו נתקרב לרבנו. מנו מנו שושנה, מנו מנו, מנו מנו שושנה. ברוך השם. לפני שבועיים התחלנו תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ד', עשינו הפסקה שבוע שעבר, למדנו על עניין של שבועות, בעזרת השם נחזור לתורה ד'. נזכיר בקצרה מה שדיברנו בתורה ד', ובעזרת השם נמשיך. רבנו מתחיל את התורה למעשה במשפט שמאוד ידוע, תודה רבה, במשפט מאוד ידוע בשמו של רבנו, שלמעשה רבנו במשפט הזה די מגדיר לנו את כל העבודה שלנו בעולם הזה. רבנו אומר כך, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. למעשה באנו לעולם לגלות את זה. זה כל התורה, כל המצוות, כל עבודת השם שאנחנו עושים, זה לגלות שהכל לטובה. כמו שדיברנו, כמו שהזכרנו את זה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, אז כתוב בזוהר הקדוש, אדם הראשון היה תכלית הבריאה, היה כל כך גבוה מהמלאכים הגבוהים ביותר, עד שכתוב בזוהר הקדוש שהמלאכים חשבו שאדם הראשון זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, רצו להגיד לפניו קדוש קדוש קדוש. ואז אומר הזוהר שאדם הראשון אמר להם, בואו נכרה ונברכה לפני השם עושנו. כמו שאתם יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, גם אני יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אז אדם הראשון היה במדרגה מאוד מאוד גבוהה, וכתוב, והזוהר אומר, ולא משה רבנו בהר סיני, ולא שום צדיק לא השיג את המדרגה של אדם הראשון קודם החטא, לפני החטא. בפשטות, בוודאי שיש בזה אין סוף עולמות וסודות ודברים מאוד עמוקים, אבל לעניין שרבנו אומר פה, כשאדם הראשון, ברגע שהוא נברא, בזמן שהוא נברא, עד שהוא חטא וגורש מגן עדן, למעשה מה האדם הראשון ידע? מה הייתה הדעת שלו? הוא ראה רק את החסד ואת הטוב של הקדוש ברוך הוא. הוא לא ראה שום דבר רע. איך שזה הכל לטובה. ברגע שהיה החטא, היה הגירוש מגן עדן, מיד לאן ירד אדם הראשון וכל נשמות ישראל יחד איתו, וכל הבריאה יחד איתנו, לאן ירדנו? לברר את החטא. מה היה החטא? החטא היה שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. מה זה אכל מעץ הדעת טוב ורע? אחרי שהוא אכל, מיד הוא התחיל להסתכל על המציאות בעין חדשה, בדעת חדשה. לפני זה, הוא ידע איך שהכל לטובה. אחרי שהוא אכל, פתאום הוא התחיל לראות שיש פה גם דברים לא טובים. אז כל החטא זה בעצם שהוא קלקל את הדעת. כי אנחנו היינו כלולים באדם הראשון, לכן גם אנחנו קשורים לכל המהלך הזה, מה העבודה שלנו? לחזור למעשה למקום שהיינו לפני החטא. ומה זה המקום הזה? כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. לכן מה שעובר על כל אחד מאיתנו, בכל החיים שלנו, זה הכל ניסיונות ודרכים, שעל ידי התורה והצדיקים, איך להחזיר את הדעת למה שהיא הייתה קודם החטא. שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו. וזה מאוד מעניין לראות שזה מובא בכמה מדרשים ובכמה צדדים המדרש הזה. שהאחים, השבטים הכוונה, הבנים של יעקב אבינו חזרו ממצרים בפעם הראשונה. הוא שאל אותם מה היה במצרים? אז הם סיפרו לו, דיבר איתנו האיש, אדוני הארץ, קשות, זה הכוונה על יוסף, הם עוד לא ידעו שזה יוסף הצדיק. והוא שאל אותנו שאלות ואמרנו לו שיש לנו אח קטן, הכוונה לבנימין שלא ירד איתם. והוא אמר לנו, אז תביאו לפה את בנימין, אני רוצה לראות שאתם באמת דוברי אמת. יעקב אבינו היה מאוד קשור עם בנימין, מכיוון שבאותו זמן הוא מבין שהיחיד שנשאר לו מרחל אמנו, זה רק בנימין. כל השאר זה הבנים של האימהות האחרות, נשאר לו רק בנימין. כאב לו מאוד. ליעקב אבינו זה היה לו צער מאוד גדול מהדבר הזה. והוא אמר לאחים, לבנים שלו, הוא אמר, למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטן לנו בארץ? למה עשיתם את הדבר הרע הזה? כתוב במדרש, מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של הבל מפיו, אלא זאת. למה, שאמר, למה הראותם?
והקדוש ברוך הוא מקפיד, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא מקפיד על יעקב אבינו, ואומר, למה תאמר יעקב נסתרה דרכי מעם השם? הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, הכל אני עושה רק לטובתך, לטובתך ולטובת בניך, ואתה אומר, למה הראות? אז יעקב אבינו, כל החיים שלו, לא היה דיבור אחד שלא לפי רצון הקדוש ברוך הוא, אלא הדיבור הזה, למה הראותם? למה? מכיוון שיעקב אבינו היה דמות, היה במדרגה של אדם הראשון לפני החטא, הוא היה צריך, והבחינה שלו זה לראות איך הכל לטובה. לכן כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה הבחינה הזאת. זה איך אנחנו זוכים להחזיר את הדעת שלנו למקור שלה, לשורש שלה ולמקור שלה. אז זה מה שרבנו אומר, ובעזרת השם, במהרה בימינו, הכוונה שאנחנו אומרים במהרה בימינו, זאת אומרת אנחנו מקווים, שעה, שעתיים, אולי שלוש שעות, יבוא משיח צדקנו, פתאום נתחיל לראות, נתחיל לחייך, נראה איך כל מה שעבר עלינו, כל הצמצומים, כל הקשיים, כל האיסורים, כל הביזיונות, איזה טובה גדולה יש בתוך הדבר הזה. וכמו שאמרנו פעם, שרובן ושימון, שני חברים טובים, אז כל אחד מספר אחד לשני מה עובר עליו, אנחנו לפעמים קצת בוכים, לפעמים אנחנו קצת מתמרמרים, כועסים, מקפידים, וכן הלאה. ורובן מספר את זה לשימון, שימון מספר את זה לרובן, ככה מדי פעם הם נפגשים. שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו, רובן ושימון נשארו חברים טובים, אין סיבה שלא. בגלל שמשיח בא, הם לא יהיו חברים, הם יהיו חברים טובים. הם ילכו ביחד להתבודדות. אז הם ישבו ביחד, הם יביאו כיסא, כיסא מתקפל להתבודדות, כל אחד יביא כיסא, ישבו, ואז רובן יגיד לשימון, שימון, אתה זוכר איך התלוננתי, לפני חצי שנה איך התלוננתי, אתה זוכר איך הצטערתי על איזה מקרה מסוים? ורובן ושימון התגלגלו מצחוק. זה הדעת שתהיה לעתיד לבוא. עכשיו, אז ימלא שחוק פינו, לשוננו רינה. שחוק פינו על זה שבכינו. לשוננו רינה, שנראית כל החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. אז אבינו אומר, תשאיל עכשיו מהזמן ההוא. הרי אתה יודע, יום אחד אתה תצחק ותשמח מכל מה שקרה, ותשיר שירים לקדוש ברוך הוא מרוב שמחה והודיה. זה יהיה, זה ודאי יהיה. תשאיל משם לעכשיו. מה זאת אומרת תשאיל מעכשיו? לפעמים מישהו ביזה אותך, עבר לך איזה צמצום, תשתדל ככה לחייך ולעשות איזה ריקוד, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, הריקוד הזה, השאלתי אותו מימות המשיח. מלעתיד לבוא אני משאיל אותו, אני משאיל אותו. וזה, אני רוצה להגיד לכם, זה הלוואה, ולא טובים את ההלוואה הזאת. זאת אומרת, אפשר לקחת פה כמה שרוצים את ההלוואה הזאת. לא טובים את זה בחזרה, את ההלוואה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, כשאדם יודע שכל מאורותיו לטובתו, זה הבחינה ממנו לעולם הבא. אבל, בוודאי, מאוד קל להגיד את זה, להגדיר את זה, אולי לא קל, אבל יחסית. אפשר להסביר את זה, אפשר להגדיר את זה. אבל אנחנו צריכים, מהרגע הזה, כל אחד יעשה חשבון, כמה שנים נותר לו עד 120 שנה, ויעשה את הרגבון שזה כל מה שעכשיו נשאר לנו לעשות. עוד 70, 80, כל אחד לפי גילו, 90 שנה, רק לעבוד על הנקודה הזאת כדי לחיות אותה באמת. לחיות אותה באמת, הכוונה זה לחיות את זה בלב. לא רק לדעת את זה כידיעה שכלית, אלא כל הנקודה היא, זה לחיות את זה בתוך הלב, את הבחינה הזאת. ולמעשה, כל התורה הזאת שרבנו אמר, מכאן ואילך זה עצות, דרכים, איך אנחנו זוכים להגיע לזה. איך זוכים, מה העצות, מה הדרכים שאנחנו צריכים לעבור, ובמה להשתמש כדי לזכות להגיע לבחינה הזאת שנדע שכל מאורתנו לטובה. ורבנו אומר, מיד הוא מתחיל להגיד לנו את העצה הראשונה שבתורה, וזאת הבחינה אי אפשר להשיג, הכוונה שידע אדם שכל מאורתיו לטובתו, אלא שמעלה בחינת מלכות דקדושה מהגלות מבין העקום. כי עכשיו המלכות והממשלה לעקום. ובשביל זה נקרא עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים, כי יונקים מבחינת מלכות, הנקרא אלוהים. כמו שכותב, אלוהים מלכי מקדם, וכשמעלים בחינת מלכות מבין העקום, אזי נתקיים כמלך כל הארץ אלוקים. למעשה רבנו מתחיל את התורה, אומר לנו את העצה הראשונה. העצה הראשונה זה להעלות את המלכות מבין העקום. זה דיברנו, לפני שבועיים כבר דיברנו על הנקודה הזאת, מה הכוונה להעלות את המלכות מבין העקום. נחזור על זה קצת וגם נעמיק בדבר הזה, כי בעצם הלכה למעשה זה העבודה הכי גדולה. על לזכות בדרך העבודה, זה כל העבודה שלנו זה להעלות את המלכות מבין העקום. מצאנו עוד לשונות של זה. מה שכתוב, שהמקובלים אומרים, להקים, להוקמה שכינתה מאפרה, להקים את השכינה מאפר, להוציא את השכינה מהגלות, לשם ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, הכל זה הכוונה הזאת.
זה להעלות את המלכות מבין העקום. נסביר קצת, נסביר את זה, מה הכוונה להעלות את המלכות מבין העקום. דבר ראשון, צריך להבין מה זה נקרא המלכות. פה, שרבנו מתכוון, המלכות, מה הוא מתכוון? נתבונן את זה קצת בעומק הדבר. מה זה הכוונה של המלכות? המלכות, בפשטות, המושג מלכות שאנחנו משתמשים ביום יום, זה כשיש מלך שמולך על עם, על העם, והעם שומע בקולו. יש מקומות עוד בעולם שלא מבזים את המלך שלהם. זה נדיר, אבל יש כזה מקומות. הייתי, אני רוצה לציין לטובה, במרוקו, הייתי במרוקו, לא תיארתי לעצמי, לא הבנתי שיש עוד מקום בעולם שכל כך, אצלהם המלך במרוקו זה כמו צדיק האמת אצלנו. רגע, כל מקום יש תמונות שלו, רק תעיז להגיד איזה דיבור לא בסדר על המלך. זה סכנה, סכנת חיים שם, הדבר הזה. ברוך השם, מעריצים. איך באמת הוא זכה לזה? סיפר לי שם יהודי, תושב מקומי במרוקו, אמר לי, איך המלך זכה? הסבא שלו, השושלת שלהם זה נקרא חסן. אז הסבא שלו ציווה על אבא שלו, ואמר לו, אם אתה רוצה להצליח במלכות שלך, אז היסוד והכלל, תשמור ותכבד מאוד מאוד את היהודים. והם מקיימים את זה. ובזכות זה יש להם את עשיית הדשמיה הזאת, את הברכה הזאת. הם מאוד זה מאוד מעניין, שהם מאוד מאוד זה. הם מאוד חוששים לכבוד היהודים. לראות ערבים שמכבדים אותנו, שמה זה, ראיתי הפך העולם, משהו הפוך. שאלנו איזה ערבי אחד בדרך, איך להגיע לאיזשהו מקום. אז הוא היה עם אופניים, אנחנו עם רכב, הוא אמר בוא תיסעו אחריי. לקח אותנו, זה היה איזה 2 קילומטר. לקח אותנו, הסביר לנו, כאילו איזה זכות נפלה בחלקו שהוא יכול להסביר ליהודי איך להגיע למקום. אני לא, הסתכלנו על זה ואמרנו מה זה, עולם הפוך ראינו פה. בזה. טוב, זה המלכות. אבל יש מושג, גם שבעצם כמעט כל הספרים הקדושים ומדברים על הנקודה הזאת שיש גם בבחינה הרוחנית, בהנהגתו של הקדוש ברוך הוא, גם יש מושג כזה שנקרא מלכות. אז צריך להבין מה הכוונה, כי רבנו אומר, העצה הראשונה, ואמרנו שזה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה, זה להעלות את המלכות מבין העקום, וזה להקים שכינה מאפר, וזה ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתי. אז קצת נסביר קצת את הדבר הזה. אנחנו יודעים שהזוהר אומר, הרי על הקדוש ברוך הוא בעצמו נאמר, אנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, לית מחשבה תפיסה בכלל. אדם נברא חומר בעולם הזה, מה אנחנו מבינים? אנחנו יכולים לתפוס בקדוש ברוך הוא? זה בחינת אור אין סוף. אנחנו ברוך השם יביאו לנו קפה שחור, אליט, ברזילאי, או של איזה חברה אחרת, אנחנו יודעים להגיד בדיוק את ההבדל בין זה לזה. זה אנחנו מומחים. אדם שמבין כל כך טוב בסוגי קפה, לא יכול להבין את הקדוש ברוך הוא. אנחנו עדיין פה, בעולם הזה, בגשמיות העולם הזה. אז באמת, זה לא רק אנחנו שמבינים בקפה לא יכולים להבין את הקדוש ברוך הוא, אלא כמו שהזוהר אומר, לית מחשבה תפיסה בכלל. אי אפשר להבין את זה, זה מציאות כל כך עליונה, כל כך רוחנית, כל כך גבוהה, אנחנו לא יכולים לתפוס בו. אבל הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, בשביל שנתחבר ונתקשר איתו. ואם זה יישאר במציאות, שאנחנו פה, והוא שם, ואין תפיסה בו, מה בעצם הועיל לכל הבריאה, אנחנו לא יכולים לתפוס את הקדוש ברוך הוא. לכן, אומר, כתוב בזוהר הקדוש, ביתר הרחבה, רבנו הרי מסביר את זה, יש בין כל אורות הקדוש ברוך הוא, בין הבחינה שביחס אלינו זה נקרא אין סוף, עולם האצילות, ספירות וכן הלאה, יש מסך, מסך, כמובן שזה מושג רוחני, אבל משתמשים בלשון מסך, שהקדוש ברוך הוא דרך המסך הזה מאיר את אורו באופן כזה שגם אנחנו נוכל לקבל אותו. גם אנחנו בעולם הזה שמומחים גדולים מאוד בקפה, שאם זה, הייתי בבעיה של שלום בית השבוע, אז הבעל הקפיד מאוד מאוד על אשתו, היא שמה לו 2.25 כפיות סוכר במקום 2 כפיות סוכר, בזה אנחנו מומחים. אז גם אנשים כמונו שמומחים כל כך באיכות הקפה, גם יהיה לנו איזושהי תפיסה, איזשהו קשר, איזושהי התחברות עם הקדוש ברוך הוא שלית מחשבה תפיסה בכלל. איך זה נעשה? זה נעשה על ידי צמצום אורו. האור של הקדוש ברוך הוא צומצם. יש בזה כמובן הרבה הרבה דברי תורה, הרבה קבלה, הרבה סודות, אבל בכלל, בכלליות ובפשטות, הקדוש ברוך הוא צמצם את האור באופן כזה, שהאור שלו יוכל להתקבל גם על ידי הנבראים. ובעיקר אנחנו עם ישראל. שגם אנחנו נוכל להרגיש
ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן האור הזה, הבחינה הזאת שמגיעה אלינו, זה נקרא אור המלכות, זה נקרא מלכותו של הקדוש ברוך הוא. כוודאי שזה לא כמלכות בשר ודם, אלא הכוונה שההתחברות שלו איתנו, שהוא בעצמו לית מחשבה תפיסה בכלל, אבל כדי להתחבר איתנו הוא צמצם את אורו, ודרך האור המצומצם הזה שנקרא המלכות שלו, דרך המסך אנחנו יכולים להתחבר איתו. זה יסוד כללי מאוד. למעשה אמרנו, השתמשנו במושג אור רוחני, אור של השם, מצומצם, מסכים וכן הלאה. יותר הלכה למעשה, מה זה אומר? מה זה אומר לנו בעצם הדבר הזה? האור הזה, מה זה אומר לנו הלכה למעשה? אז זה כל החיות שלנו, כל החיות של האדם זה למעשה מהאור הזה. כל מה שאנחנו חווים בעולם הזה זה מהאור הזה. איך זה מתקבל אצלנו, באיזה אופן זה מתקבל אצלנו, זה למעשה בדרך של שלוש בחינות, שלוש כלים, שלוש בחינות, האור הזה מתקבל אצל כל אחד ואחד מאיתנו באופן הפרטי שלו. ומה עם השלוש בחינות? קודם כל, כל כוח המחשבה, מה שאדם יכול לחשוב ולהבין דברים, אנחנו רואים, יש אנשים שיכולים להבין ברגע אחד הרבה דברים, יש אנשים שקשה להם, מלא מאדם לאדם, אבל אנחנו יכולים לראות, כל אחד יכול לראות על עצמו. יום ראשון, אדם למד, היה גאון העולם. אם הוא היה בישיבה, עכשיו בישיבה, כל הקושיות הוא תירץ ברגע אחד, כל ראש הישיבה התפעל ממנו. הבעיה שביום שני הוא בא, הוא בקושי יודע, היה איזו שאלה בזה, בגמרא, הייתה שם שאלה, כמה זה 2 כפול 8, הוא שכח כבר. אז הוא כבר לא יודע לעשות 2 כפול 8. יום אחד, האדם גאון עולם. יום שני, האדם פתאום, הכל סתום, הכל סגור. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות הדבר הזה? עוד בחינה, זה בחינה אחת, זה מחשבה. עוד בחינה, שזה מאוד מרכזית ועיקרית, זה לב. מה שאנחנו מרגישים. אדם מרגיש דברים. פתאום אנחנו אוהבים, לפעמים אנחנו שונאים, לפעמים כועסים, לפעמים מפחדים, כל מיני הרגשות. מאיפה ההרגשות האלה? מה המקור של ההרגשות? כמו שאנחנו שואלים את השאלה, מה המקור של המחשבות? אז אומר רבנו אריה הקדוש, שאין המחשבות שלנו ואין ההרגשות שלנו, זה עצמו אור השם שמאיר בנו. זה נקרא אור המלכות שמאיר בתוכנו, בתוכנו. לכן נבין דבר שבאמת הרבה הרבה חכמים חקרו את השאלה הזאת ולא יודעים לענות על השאלה הזאת. למה ביום ראשון אדם גאון עולם, ביום שני 2 כפול 8 הוא שוכח? או דוגמה אחרת, ביום ראשון הלב שלו כולו מלא אהבה, כיסופים, אוהב את כולם, מחייך לכולם, כל מי שעכשיו יראה איזה מישהו רק יבוא, ירצה לעזור לו, להעיר לו, יום שני, והוא רחום מחפר עבון מי שידבר איתו בכלל עם הבן אדם הזה, זה סכנת לפשות, פתאום הוא רק ידבר לו איזה מילה, שולף חרב מוריד ראשים, דש פתאום נהיה, יום ראשון היה איש החסד מספר אחד בעולם, יום שני דש הפך להיות, מוריד ראשים. מה קרה? מה השתנה פה בעצם? אותו אדם. זה מה זה אותו? אנחנו לא צריכים לדבר על אחרים. כל אחד יכול להסתכל על עצמו מה קורה לו. השינויים האלה. כל זה למעשה אור השם שמאיר בתוכנו. כי כשאנחנו שואלים מה זה אור המלכות, מה זה אור השם שמאיר בתוכנו, זה הכוונה בעיקר במחשבה, מוח, לב, הרגשה. אמרנו שלושה דברים. מה זה הדבר השלישי? שהוא כנגד הכבד, התאוות של העולם הזה. התאוות והרגשות הם מאוד קרובים זה לזה. וכמו שרבנו בעצמו אומר את זה בהמשך התורה הזאת. התאוות והרגשות הם מאוד קרובים. זה נושא איזה שתי חברים שלא נפרדים זה מזה. כל התאוות באים מבעיות בהרגשות, כל הבעיות בהרגשות באים מתאוות, בקיצור שם כל הבלגן הכי גדול זה במקום הזה, אצל האדם. גם התאוות, גם ההרגשות, גם המחשבות, זה הכל אור השם שמאיר בתוכנו. זה החיות של הקדוש ברוך הוא שמאירה בתוכנו. זה, עד כאן, זה בכלליות מושג המלכות. מה הכוונה שהמלכות היא בין האקום? מה הכוונה שהמלכות היא בין האקום? הכוונה המלכות בגלות, השכינה בגלות. מה הכוונה? שכוחות המחשבה, ההרגשה והתאווה שיש בתוכנו, זה יפעל למציאות העולם הזה. זה נקרא גלות השכינה בין האקום. זאת אומרת, בשלוש בחינות עיקריות נמדד איפה מלכות האדם, איפה המלכות של השם בתוך האדם? האם האדם מקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא או לא מקבל? הכוונה זה לא מינוס אחד, פלוס איזה אור חושך. יש בזה בהרבה מדרגות כמובן בדבר הזה. אם אנחנו רוצים לדעת,
עד כמה אנחנו זכינו וזוכים לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, לא במעשים חיצוניים, אלא בפנימיות שלנו, בתוכנו, זה נמדד בשלוש בחינות. שלוש בחינות זה מעשה, האדם יכול לדעת איפה המלכות, ומאלה גם השם, שם חליפי, והמלכות זה האמונה, זה היינוח. זה בשלוש בחינות, שזה, השלוש בחינות זה נקרא ביטחון, אהבה ויראה. ונסביר את השלוש בחינות האלה. ברגע שאדם זוכה, כשאדם זוכה לעלות את המלכות שלו, את האמונה שלו, את החיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא, מבין העקום, האדם זוכה להשיג ביטחון שלם בקדוש ברוך הוא. כמובן, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיימה. יש בזה אין סוף מדרגות. אבל ברגע שאנחנו דואגים למשהו בעולם הזה, ברגע שאנחנו דואגים מענייני העולם הזה, זה מעיד, זה מגלה לנו איפה הביטחון שלנו נמצא. ברגע שאדם דואג מה אוכל למחר, הרי אומרת הגמרא, מה זה, הכל האומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. לא נעים כל כך להגיד, אבל מכיוון שאנחנו בצרת רבים, אז בוא נראה כל אחד מאיתנו להסתכל בליבו כמה הוא דואג למחר. כמה אנחנו דואגים. ומישהו אמר יפה כאן מן שהוא לא דואג, אמרתי לו בטח שאתה לא דואג, אתה לא התחתנת, בגלל זה אתה לא דואג. בוא נראה, תהיה עם כמה פספוסים קטנים, ואשתך רוצה, היא לא רוצה מותרות, אבל תביא קצת אוכל הביתה, בוא נראה כמה אתה לא דואג. אז צריך לדעת, ברגע שמוטל עלינו אחריות, אנחנו דואגים, ועוד איך אנחנו דואגים. כמה עבודה צריך על מידת הביטחון? מה זה מידת הביטחון? הגמרא אומרת לנו, כל האומר, מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. לכאורה, היום צריך להבין בכלל את הגמרא הזאת. היום אתם מכירים מישהו שאומר בערב, מישהו בערב היום דואג מה אני אוכל מחר בבוקר? אתם מכירים מישהו כזה? לא, היום לא. היום לא, אני אגיד לכם למה. מסיבה מאוד פשוטה. תפתח את המקרר שלו, תראה מה יש לו במקרר. מה זה, 3-4 ימים זה במקרה הזה. זה, היום זה. יש נשים, אתה מביא להם ירדת מ-15 סלטים ל-13 סלטים בשבת, והוא אוכל לך פרעבון איזה שבת תהיה. זה היא מסכנה, היא ממש מרגישה מצוקה נפשית. אמרתי לאשתי, יום אחד, הבאתי לה 13 סלטים במקום 15. היא אמרה לי, איך עשית כזה דבר? אמרתי לה, 15 זה כנגד יוטקי, נכון? הרי הכל זה כוונות. אמרתי לה, זה כנגד יוטקי, זה נגד האורות עליונים. אמרתי לה, נכון שזה באמת נגד י' קי וזה מאוד חשוב, אבל 13 זה אחד, זה אהבה, זה התכלית. אז בואו נעשה, נהיה בריאות ובאהבה בשבת, לא נריב על השתי סלטים החסרים. הכל זה אומנם נאמר בבדיחותה. אבל צריך לדעת שהגמרא אמרה, אומר מה אוכל למחר, איזה מקטני אמונה, זה לא המציאות שלנו, היא לא דיברה על המציאות שלנו, לא היה מקררים אז. לא היה אוכל, אי אפשר לשמור, מקסימום, אולי חתיכת לחם, אין כזה דבר מקרר מלא, סלטים וגבינות וכן הלאה, אין כזה דבר בזמן הגמרא. הכוונה, הגמרא אומרת, יהודי שיש לו 7-8 ילדים קטנים, ועכשיו הוא כבר אומר קריאת שמע על המיטה, ואין לו שום דבר לתת לילדים שלו מחר בבוקר. אם אתה דואג, הרי זה מקטני אמונה. זה כוונת הגמרא. רק נבין בכלל עד איפה אנחנו נמצאים במידת הביטחון בקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו רחוקים ממידת הביטחון בקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד, זה הבחינה הזאת, העניין של הביטחון, לפתוח בקדוש ברוך הוא, זה היסוד הראשון לעלות את האמונה, את המלכות מבין העקום. זה נקרא גלות השכינה. גלות השכינה זה שאנחנו בוטחים בעולם הזה, וכל אחד מאיתנו יבדוק את עצמו, כשהוא הולך, נניח הוא צריך לקנות משהו ויש לו 20 שקל בכיס, מצב א', מצב ב', יש לו בערך 35 שטרות של 100, לא, 200 שקל, בכיס, ויש לו בכיס, האם זו אותה הרגשה? אנחנו הולכים באותה הרגשה? לא, ואנחנו אז נגיד, אשר יש בביתך, עוד יעלילו חסלה, נשמת כל חי, לופים מלא שירה קיים, ולשנו, נגיד שירים ותשבחות, אם יש לנו את ה-200 דולר, את ה-200 שקל האלה, כפול 70, אז אנחנו נגיד שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, אבל אם אין לנו את הדבר הזה, אז אנחנו במצוקה, זה המציאות שלנו. על כל פנים שנדע מה שאנחנו יכולים לעשות, במקום שאנחנו נמצאים, מדי פעם בפעם, להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך, מה אני בוטח, אני בוטח עכשיו בדמיונות, שאני בוטח בעולם הזה, אני בוטח בדמיונות, אבל אף אחד שלא יהיה מתוסכל מזה, כי כולנו נמצאים במצב הזה,
צריך לדעת, היום כולנו נמצאים במצב הזה. בוטחים בעולם הזה ולא בוטחים בקדוש ברוך הוא. על כל פנים שנדע על מה אנחנו צריכים לעבוד, על מה צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא. צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה אהבה. אמרנו שלוש נקודות, ביטחון, אהבה ויראה. הנקודה השנייה בלעלות את המלכות, את האמונה. בעצם אנחנו מעלים את אור השם. אור השם זה נקודת האהבה. כל אדם אוהב. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נטע את זה בתוכנו. הוא נטע בתוכנו את כוח האהבה. כוח האהבה הוא עצמו מתחלק לשתיים. רגש ותאווה. כי תאווה, הרבה פעמים זה בעצם תוקף האהבה. זה נקרא, שהאהבה תוקפת את האדם בעוצמה גדולה, זה יכול להפוך להיות הבחינה של תאווה. למשל, יש בן אדם, הוא אוהב עוגת קצפת. הוא יכול לדבר עליה, הוא יכול... יש כאלה ששרים שירים על העוגת קצפת הזאת, אבל יש לפעמים מצב, יש לפעמים מצב שאדם יקום בשתיים בלילה, ויקוב הדין את ההר, וזה לא יעזור איפה שהוא יהיה ומה שיהיה, הוא ילך עכשיו להשיג עוגת קצפת, זה לא יעזור שום דבר. זה נקרא תוקף אהבה, זה אהבה בעוצמה. אהבה נפלה לעולם הזה. אנחנו אוהבים את העולם הזה, מואבים בעולם הזה. זה, כל אחד צריך לבחון בליבו, ולהיות אמיתי בנקודה הזאת. מלגול אחד שיראה מה הוא אוהב. כמו שסיפר לי איזה ידיד שלי, ברוך השם, אברך, יושב, לומד תורה, אומר, יום אחד למדתי כמה שעות טובות, אתה לא זוכר, 6-8 שעות לשב ולמד גמרא ושולחן ערוך, פוסקים. אומר, יצאתי, הלכתי הביתה, כבר היה אחר שעות הערב, ולפנות הערב היה. אומר, ליד הבית שלי חנתה BMW חדשה, בצבע הזה, איך אמר, ניקל, כסף. אומר, אבל הכל חדש, ממוחשב, ריפודים, אור. אומר, אני לא שמתי לב. אומר, פתאום אני רואה, אני מתחיל לעשות הקפות יהושע בן נון סביב ה-BMW. אומר, אחרי 10 דקות, תשאל אותי כל שאלה על ה-BMW הזאת, אני עובר להיות מומחה מספר 1 ב-BMW. יכול להניח לך, בדיוק איזה צמיגים, איזה איכות, מאיזה חברה, הכל אומר. אני נותן לך מפרט טכני של ה-BMW, מאלף ועטף. אפילו חברת BMW, אם הייתה יודעת, הייתה סוחרת אותי בתור משווק שלהם, או איש טכני של החברה. אז הוא בא וסיפר לי, אומר לי, איך זה יכול להיות? תראה, למדתי גמרא, הייתי ברוחניות, הרגשתי קצת טוב עם עצמי. הוא אומר, בשנייה אחת, הוא אומר, בלי ששמתי לב, פתאום אני מוצא את עצמי, הרי אני מקשר את עצמי בכל כוחי ומאודי ונשמתי, חייתי, יחידתי, ל-BMW. ולכל המכוניות הוא בפרט ל-BMW. פתאום האדם כולו בתוך הדבר הזה. כל זה נקרא אהבות נפולות. האהבות שלנו נפלו לעולם הזה. זה לדעת. צורת העולם הזה, הצורה החיצונית של העולם הזה, זה למעשה, זה הנחש, זה עצת הנחש. אומר להם, תשמעו, אני אגלה לכם, אמר את זה לחווה. אדם יותר שכלי, אולי מקשיב לו. אז הוא ישר הלך לחווה. והוא ידע שאם הוא יפתה את חווה, האדם כבר ביד שלו, זה בכיס שלו ככה אומרים. הוא כבר ידע את זה. זה איך שחווה אכלה מעץ הדעת, טוב ורע, הזכרנו את זה, בעל התורים אומר, מה היא עשתה? היא אמרה, עכשיו אכלתי מעץ הדעת, היא יודעת עכשיו שהיא, כי ביום אוכלך ממנו מות ומות. היא אמרה, אני הולכת למות, להיות מגורשת מגן עדן. עכשיו, מה אני אעשה בחוץ? הוא יהיה בפנים ואני אהיה בחוץ? מי יודע, הקדוש ברוך הוא יברא לו עוד אישה? איך רק חשבה את המחשבות האלה, אומר בעל התורים, לקחה ענף מעץ הדעת, הורידה ענף מעץ הדעת, באה לאדם הראשון, נתנה לו מכות ואמר לו, עכשיו תאכל. והוא אכל. אחר כך הוא אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? לא, אתה לא ציוות אותי על שלום בית? אני יודע ששלום בית זה הדבר הכי חשוב. נתנה לי מכות, הייתי חייב לאכול. זה ככה אומר בעל התורים, את הדבר הזה. מהנחש, בעצם הנחש זה כוח דמיון. אבל זה לא כוח דמיון פסיכיאטרי. למשל, אם אדם יגיד, הוא יושב בחדר, ונדמה לו שאריה מגרד את הדלת, זה בעיה לפסיכיאטר. זה לא בעיה עכשיו של ליקוטי מוהר"ל, זה לא בעיה רוחנית. יש כדורים כנגד, זה לא צריך להתייאש, גם מי שיש לו את הדברים האלה. יש כוח המדמה זה שהדמיון עושה איזשהו ריגוש ועניין בצורות של העולם הזה. הוא משגע אותנו, כי באמת אם אדם חושב בעומק הדבר, זה שטות ואבל. אם קצת השכל מצליח להניג את הלב, אדם אומר, שמע, מה עכשיו השתגעתי?
מה עשיתי? הלך, היה ליד איזה קונדטוריה של עוגות קצפת, רבע שעה, הוא רק מסתובב, הוא מסתכל על כל העוגות, על המבנה שלהם, על הגובה שלהם, הכל הוא יודע, הוא יודע להגיד לך טוב טוב את זה, יש אנשים, ספרי לי, אנחנו עוברים 100 מטר ברחוב, אחרי זה, אם עוצרים אותי, כאילו מבקשים לי, אני לא מעצר משטרתי, עוצרים אותי ואומרים לי, תגיד, אתה יכול להגיד מי הלך עכשיו ברחוב? הוא אומר, תשמע, אני יכול לתאר לך כל אדם שעבר פה ברחוב, מה הוא לבש, איזה גובה הוא, איך הוא נראה בדיוק. כאילו הוא עובד בשביל איזה משרד שהוא חייב לדווח על כל אחד שהולך ברחוב. מה זה הדבר הזה? מה זה? ולא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה כוח הדמיון, כאילו יש פה משהו. אבל הכאילו הזה, זה צריך פה 120 שנה לברר את הכאילו הזה. איזה עוצמה בתוך הלב שלנו יש על הכאילו הזה. כי באמת, אם אנחנו נתבונן טוב טוב, אין בזה באמת, אין בזה, זאת אומרת, יש בזה מיליונית, והוא הכפיל את זה במיליארדים בדבר הזה. יש פה איזה ניצוץ מסוים, שהוא לקח ועשה מזה סרטים, באמת סרטים. כל ההוליווד, כל הכדור הארץ מסתובב על הדמיון הזה. זה נקרא כוח המדמה, שרבנו אומר, ולכן העניין הפנימי שלנו, זאת אומרת הרגש שלנו, האהבות שלנו נפלו לעולם הזה, אנחנו מאוהבים בעולם הזה. זה כמו שלפני שנים, יש שדה בליד בני ברק, והשדה הזה, פעם היה שם צריף, צריפון כזה, ומישהו שם שם מחברת אמת, הוא אמר שכל אחד שרוצה, אחרי שיוצא מתבודדות, כולם היו מתבודדים שם בשדה, ביער הזה, בשדה, פרדס, ושכל אחד יכתוב ככה מה שעבר עליו בהתבודדות, מי שרוצה. אז הייתי מדי פעם קורא את המחברת הזאת. אז מישהו אמר שהיום בהתבודדות הוא השיג, למה הוא בא כל פעם בגלגול? הוא אומר, כל פעם שאני בא לבית דין של מעלה, שואלים אותי, תגיד, איך היה בעולם הזה? הוא אומר, את האמת, אני ממש מאוהב בעולם הזה. הוא לא טוב, אז תחזור. אז מחזירים אותו בחזרה. מרוב אהבה, שהוא אוהב את העולם הזה, כל פעם מחזירים אותו בחזרה לעולם הזה. זה נקרא אהבות נפולות. אהבות נפולות שהרגש, הרגש והריגוש, התאווה שלנו נמצאת פה בעולם הזה. מה העבודה שלנו? להעלות את האהבות הנפולות. לאן צריך להעלות אותם? זה, למעשה יש שלוש אהבות שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה נקרא להעלות את האהבות הנפולות. רבי נתן שואל, הוא שואל את זה על עניין אחר, אבל זה אותו נושא. הוא אומר, קשה פה להגיד סדר בהלכה למעשה. מדוע? רבי נתן אומר, איפה שאתה נמצא, תתפוס את זה. זאת אומרת, אם אתה רואה עכשיו יהודי במצוקה, תתחזק באהבת ישראל. אם אתה נמצא עכשיו, ברוך השם, השם פתח קצת לראות דברים בעומק החוכמה והתורה, עכשיו אהבת התורה. אם אתה בתפילה, התבודדות, אתה מרגיש כיסופים לשם, עכשיו אתה באהבת התורה. לכן הלכה למעשה, אי אפשר להגיד בזה סדר. איפה שאדם אוחז, שיעשה את זה. שיתפוס את הנקודה השייכת לליבו עכשיו. זה מה שרבנו אומר. יש בזה עוד, להיכנס בעומק. זה למעשה זה קומה, האהבה הזאת זה קומה שלמה, הדבר הזה. זה נקרא חבד, או כתר חוכמה בינה, זה נקרא אהבת השם. חגד זה אהבת התורה, הנצח עוד יסוד זה נקרא אהבת ישראל. השלמות כמובן השלושתם ביחד. לפעמים אנחנו רואים, אם היית שואל ככה, על מה הקדוש ברוך הוא יותר מקפיד? זה אפשר לשאול את השאלה הזאת. הלכה למעשה איך לעבוד, אמרנו. אבל אם אתה שואל על מה הקדוש ברוך הוא יותר מקפיד, אז זה כן מדברים בספרים הקדושים, ומביאים ראיה מחורבן בית המקדש הראשון והשני. פעם הזכרנו את זה. חורבן בית המקדש הראשון היה על עבודה זרה. לא רק אמנם, אבל היצרה הכי גדול היה עבודה זרה. עבודה זרה, מה זה? זה בעצם סתירה, או ההופכי לאהבת השם, נכון? הולכים לפסילים של העולם הזה. צריך לדעת, היה להם כוח, זה לא כמו שהיום. אם מישהו רוצה לדעת מה זה היה היצרה של עבודה זרה, זה לראות את גודל ההתקשרות של אדם מכור לסמים עם הסם. זה היה יותר חזק בעבודה זרה. עד כדי כך, זה היה מאוד מאוד עוצמתי. אז זה סותר את אהבת השם, נכון? אחרי חורבן בית המקדש הראשון, כמה שנים היה גלות? 70 שנה. גלות בבל הייתה 70 שנה, הקדוש ברוך הוא החזיר את עם ישראל. בנה את בית המקדש השני. בית המקדש השני, על מה נחרב? שנאת חינם. שנאת בין ישראל. 1950 שנה,
בתשע"ח, יהיה 1950 שנה, ועוד לא נושענו. כן, אתה יכול ללמוד את גודל העניין של אהבת ישראל. זה כן. אבל אתה לא יכול, אי אפשר לעשות, מכאן, זה בהמשך התורה, הרבה מביא את זה, את זה, ושם אתה לא יכול ללמוד. אבל מה שכן, מחורבן בית המקדש, אתה יכול לראות על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד מאוד. ודרך אגב, היום סיפר לי מישהו, הוא קצת מעורה בפוליטיקה החרדית, לצערנו הרב, מה שקורה היום בעם ישראל, אתה רואה, זה הניסיון הכי גדול, זה השנאת חינם. זה ממש הניסיון הכי גדול עכשיו. זה יורד עננים. זה אדם יושב, מקפיד על השני. והוא לא מסכן, הוא בכלל אפילו לא יודע. מישהו אמר לי, שמע, אני הולך להתבודדות. אני הרבה פעמים בהתבודדות, אני חושב איך אני מרביץ לשני. זה, הוא אמר לי, איזה התבודדות זאת? אמרתי לו, טוב, זה התבודדות שלפחות אתה לא הולך כרגע הלכה למעשה להרביץ לו. לפחות הבאת את זה להתבודדות. על כל פנים, נחזור לעניין שלנו, להעלות את השלוש האהבות. התורה, המצוות, התפילה, ההתקשרות שלנו עם הצדיקים, השיחות חברים, הכל זה בעצם להעלות את האהבות הנפולות. להעלות את השלוש בחינות האהבות הנפולות. זה הרבה הרבה מובא להתחיל ישירות מאהבת השם זה קשה, להתחיל מאהבת ישראל ומאהבת התורה. על כל פנים, יש בזה הרבה להאריך בזה, אבל זה הבחינה השנייה של להעלות את המלכות מבין העקום. זה להעלות את האהבות. הבחינה השלישית זה להעלות את היראות הנפולות. יראה זה בעצם אור אלוקי שמאיר בתוכנו. זה אחד הבחינות שהשכינה מאירה בתוכנו, זה מידת היראה. כתוב את זה בתורה, ויראת מהשם אלוקיך. ואת השם אלוקיך תירא. התורה מצווה עלינו על יראת השם. ומה זה יראת השם? יראת השם, יראת תלמידי חכמים כידוע. יראה את התלמידי חכמים. אנחנו יודעים הלכה למעשה. ממי אנחנו מפחדים? אנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא. הלוואי שנזכה אחד חלקי מיליון להרגיש יראת השם מיראת העולם הזה. זה כמו שהגמרא אומרת, רבן יוחנן בן זכאי אמר לתלמידיו, יהי רצון שיהיה לכם מורה שמיים כמורה בשר ודם. אנחנו רואים בעולם הזה, כשיש מצבים לא נעימים, מפחידים, אנחנו יכולים להיכנס להיסטריה מהמצבים האלה. ואילו יבוא איזה כלב, לא 2 מטר גובה, מטר גובה כלב, זה דוברמן בלילה לבד, הלוואי שנזכה לאחד חלקי מיליון של עירה בתפילת נעילה של יום הכיפורים. הלוואי שנזכה לזה. ביום הכיפורים, מה שמתחיל כל נדרי, צריך לבקש על זה. יהי רצון שיהיה לי עירה ממך מיליונית ממה שיש לי מכלב בשתיים בלילה. אז זה השלוש בחינות שמתגלה בתוכנו. אור המלכות זה אור השכינה, זה אור השם שמתגלה בתוכנו, אמרנו, במחשבה, הרגשה ותאווה. זה השלוש בחינות שיש בתוכנו. והשלוש בחינות האלה, האור הזה מתגלה בשלוש מידות. בביטחון, אהבה ויראה. עצם הגלות של האמונה, של המלכות, של השכינה הזה, שאנחנו בוטחים בעולם הזה, אוהבים את העולם הזה ומפחדים מהעולם הזה. זה הגלות למעשה. אם אדם שואל, איך אני יכול לעזור למשיח לבוא? איך אני יכול להעלות קצת את השכינה? איך אני יכול לקרב את הגאולה? תעבוד על עצמך. הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו שנעבוד, כל עוד לא עבדנו על עצמנו, איך נעבוד על אחרים? איך אנחנו יכולים לעזור לאחרים? אנחנו צריכים לעשות את העבודה הפנימית שלנו. למעשה, כל דרך התורה, בכלליות, וההתקשרות עם הצדיקים, זה הכל לעזור לנו להגיע לבחינה הזאת. יש מעשה שכתוב בגמרא, שכחתי את השם של אחד התנאים, גמרא בסנהדרין, מספרת שהוא הלך על שפת הירדן, קצת נח מהלימודים, אולי עשה התבודדות, לא כתוב שם, הלך שם על שפת הירדן, והגמרא מספרת שבאו שני עריות רעבים, שתי עריות. עכשיו, אם אנחנו היינו רואים עריות רעבים מתקרבים אלינו, ספק אם היה מותר לעריות האלה לאכול אותנו. כי אנחנו היינו מתים בלי שחיטה, היינו כבר מתים רק מלראות אותם. אבל הגמרא אומרת, מה זה מדרגה של תנא? הוא רואה עריות רעבים, היה לו קושייה, היה לו קושייה מאוד גדולה. הכפירים שואגים לטרף, ואתה לא נותן להם את אוכלם ביתו, מה, אתה לא דואג לנבראים? הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה עשו עריות האלה? מה המסכנים? מסתובבים כבר כמה ימים בלי אוכל. למה אתה לא דואג להם?
ולפני זה, הגמרא אומרת, איכשהו דיבר, ירדו שתי חתיכות בשר מהשמיים. שתי חתיכות בשר מהשמיים ירדו. הגמרא אומרת שהשתי חתיכות בשר היו כל כך איכותיות, ששתי עריות רעבים אכלו חתיכה אחת ואת השנייה השאירו. אז לא רק שהוא דאג לעריות, גם נשאר לו חתיכת בשר. הוא לקח את זה. הוא לקח את החתיכת בשר, הוא בא לבית המדרש, הגמרא מספרת, הוא שאל את בית המדרש, את החכמים, אלה שמומחים לכשרות, הבד"ץ, מותר לאכול את זה? אסור לאכול את זה. אמרו לו, מה השאלה? מה, דבר, וכי ירד דבר טרף, ירד מן השמיים? יודע שזה כשר. זה מכאן, זה הראיה בגמרא הזאת שיש בד"ץ שמיים. זה, משם מביאים ראיה. כי הרב ארלנד אומר תמיד, שאם האיראנים יזרקו עלינו פצצת אטום או זה, אז איך שזה יגיע לשמי ארץ ישראל, זה יתהפך להיות סוכריות. ויהיה המון המון סוכריות. עכשיו, מה יהיה? איך שיפלו סוכריות, אתם יודעים מה הילדים עושים? אם יברחו לנו מהבתים, כל הילדים הקטנים יברחו מהבתים, יחזרו אחרי חצי שעה, יחזרו עם שקים של סוכריות. עכשיו, פה מתעוררת שאלה עצומה. מאלה אספתם את זה. השאלה אם יש לזה הכשר או לא, הסוכריות האלה. עכשיו, האיראנים לא שמו שם הסוכריות, הם שמו שם פצצת הטוב, האיראנים. אלה אם כן יחזרו בתשובה עד אז. אבל כל עוד הם לא חוזרים בתשובה, לא רוצים, הם לא זורקים עלינו סוכריות. רק זה נס, אז זה סוכריות של נס. אז זה מהגמרא הזאת מביאים ראיה שמותר להתיר לילדים לאכול את הסוכריות. לא לריב עם הילדים. מותר להם לאכול את הסוכריות האלה, זה בדת שמיים. מה שאנחנו רואים, זה הצדיק יש לו אמונה כזאת בקדוש ברוך הוא, היראה שלו עלתה לשורשה, אז הוא ירא את השם אלוקיך תירא, לא את האריות תירא. זה כמובן מדרגה מאוד מאוד גבוהה, הבחינה הזאת, שהיו צדיקים שכבר לא הרגישו שום פחד מהעולם הזה. למה? הם ראו את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. אז אם התעורר בתוכם יראה, מיד הם ראו את הקדוש ברוך הוא. זה עורר בתוכם יראת השם. הוא פשוט... לא הספיק אפילו לפחד מהשם, הוא פשוט התחיל לרחם על העריות, מסכנים, מה הם אשמים? אז נהיה מה שנהיה. אז זה השלושה דברים. השלושה דברים שבעצם זה להעלות את המלכות. כי רבנו אומר שהעיקר לתקן את הדעת, שידע אדם שכל מאורותיו הם לטובתו, זה קודם כל היסוד הראשון זה להעלות את המלכות, ואמרנו שהמלכות זה, כל זה אור הפנימי של החיות שלנו בעצם, שמתגלה במחשבה והרגשה. ובשלוש בחינות האלה, ביטחון, אהבה ויראה, את זה צריך להוציא מהגלות. לכן, שכל אחד ידע, עיקר העבודה שלנו, עיקר התורה שאנחנו לומדים, והמצוות שאנחנו עושים, והתשובה שאנחנו חוזרים בה, העיקר זה לשלוש בחינות האלה. לזכות, לפתוח בשם, לזכות לאהוב, האהבה שבקדושה ויראת השם. אז זה הנקודה השנייה שרבנו אומר בתורה. אבל עכשיו, מתעוררת כמובן השאלה, בסדר. גם זה יחסית קל להגיד את זה, עכשיו איך עובדים, גם על זה צריך עכשיו עצה, איך עובדים על זה. ופה רבן אומר למעשה חידוש מאוד גדול, עד עכשיו זה יסודות כלליים שכתוב בספרים הקדושים, ופה רבן אומר יסוד מאוד גדול, אומר ולהשיב את המלוכה לקדוש ברוך הוא אי אפשר, אלא על ידי וידוי דברים לפני תמיד חכם, על ידי זה מתקן ומעלה בחינת המלכות לשורשה. וזה מה שכתוב, קחו עמכם דברים, זהו וידוי דברים, וזה גם מבחינת המלכות, דבר אחד לדור זה דברים, אז דברים מרמז גם על דיבורים וגם על המלכות, ועל ידי וידוי דברים, אדם זוכה להעלות את המלכות, ושהוא זוכה להעלות את המלכות, הוא זוכה לתקן את הדעת, ולדעת שכל מאורות עוול וטובתו. אז זה צריך להבין, פה יש פה עניין מאוד מאוד הלכה למעשה, שנקרא, זה יסוד מאוד גדול מה שרבנו אומר פה, וידוי דברים לפני תלמיד חכם. מה הכוונה? מה הכוונה? אנחנו, מילא, המושג הזה, וידוי דברים, להתוודות, שמענו. ראינו, נתקלנו. כל התשובה זה שאדם מתוודא. אנחנו יודעים, מתוודא. חוזר בתשובה, מתחרט, מצטער, אומר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמי, שאני לא אעשה עוד שטויות וכן הלאה. כל זה נקרא וידוי דברים. אבל פה רבן אומר, וידוי דברים לפני תלמיד חכם. מה כוונת הדברים? בהמשך רבנו מסביר את זה, מסביר את הדבר הזה. יש, לפני רבנו בעצמו היו נוהגים לעשות את זה. בערב ראש השנה היו נכנסים לרבנו לדקה שתיים, והיו אומרים, כל אחד היה עושה וידוי, זה היה לוקח זמן מאוד קצר, ורבנו היה שולח, הלאה.
אחרי זה רבנו אמר שאחרי זה הוא היה נכנס למקווה, ובמקווה היה מתגלה לו כל התיקונים של כל אחד ואחד מהאנשים שלו. הבחינה הזאת היום לא מתקיימת כפי שהתקיימה אצל רבנו. היום זה מתקיים בדרך אחרת, הדבר הזה. בפשטות, יש כמה אופנים איך אנחנו מקיימים הלכה למעשה וידוי דברים לפני תלמיד חכם. דבר ראשון, שזה הנפוץ ביותר גם, ברגע שאדם בא לעשות תשובה, והוא מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני התשובה, לפני הוידוי, ברגע שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, בסדר שהנוסח הרגיל שאנחנו יודעים, מכירים, לכל הצדיקים האמיתיים בכלל, ובפרט לרבנו, או אפשרות נוספת, שאנחנו עושים את זה על הציון של הצדיק. על הציון של הצדיק זה יכול להיות באומן, זה יכול להיות אצל צדיקים מאוד גדולים, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו יוסף הצדיק, הרבנו ארי, ועוד צדיקים בסדר גודל כזה. ברגע שאנחנו עושים את הוידוי, מתוך התחברות והתקשרות עם הצדיק, זה כבר פועל את הפעולה הזאת שרבנו אומר פה, וידוי דברים לפני תלמיד חכם. מדוע זה פועל? מה החשיבות שזה יהיה לפני תלמיד חכם? כמו שאמרנו, הלכה למעשה זה בהתקשרות עם הצדיקים. מדוע זה חשוב? רבנו אומר שתי סיבות למה זה חשוב הדבר הזה. למעשה רבנו אומר פה סיבה אחת, רבי נתן, רבי אורי הלקוטים אומרים עוד סיבה. הסיבה שרבנו לא כותב אותה, נתחיל מהסוף להתחלה. רבנו אומר, עצם העובדה שאדם יודע שעוד מישהו, אפילו ברוחניות, שומע את הוידוי שלו, זה גורם, לאדם איזשהו סוג של בושה, והבושה הזאת היא עצמה מחפרת עוונות. עצם העובדה שאדם אומר את זה לפני מישהו, הוא כבר הוא מתבייש בזה. אז הבושה הזאת היא עצמה מתקנת, עוזרת לתקן את ה... זה עוזר לתשובה. זה דבר אחד. אבל רבנו אומר פה סיבה מאוד מאוד עמוקה ושורשית. אומר, הצדיק, הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לצדיק זה, זה שהצדיק יודע את כל הנשמות. הוא יודע כל אחד ואחד מאיפה הוא בא ומה השורש שלו, מה עבר עליו, כל הגלגולים, ומה הוא צריך לתקן ולאן הוא צריך להגיע. זה נקרא, לסיפור המיוסיות, רבנו קורא לזה הלנדקארט. הלנדקארט זה כל הדרכים מהארץ לשמיים. מה זה כל הדרכים מהארץ לשמיים? אנחנו נמצאים פה בארציות, בחומריות של העולם הזה, ורוצים להעלות את עצמנו בעצם לרוחניות, לשמיים. הצדיק יודע את כל הדרכים של כל יהודי ויהודי, מה הוא צריך לעשות, מה הוא צריך לעבור, איזה עצות הוא צריך לקיים ולקבל על עצמו. בשעה שאנחנו עושים את הוידוי דברים, עם התקשרות עם הצדיק, אז רבנו אומר כך, ועל ידי זה הצדיק מפלס לו דרך לפי שורש נשמתו. ובזה יש דבר מאוד מאוד גדול בכל ההתחברות, כל ההתקשרות שלנו עם רבנו וכל הנסיעה לאומן בכלל ובפרט בעניין של ראש השנה. כי ברגע שאנחנו באים לרבנו, אדם מתקשר עם רבנו, צריך לדעת, רבנו מתחיל להוליך את האדם לפי שורש נשמתו. לכן הרבה פעמים רואים את זה, שהאדם היה לו איזה מהלך חיים מסוים, התקרב לצדיק, בפרט היה בראש השנה, הכל התהפך. פתאום כל העולמות התהפכו אצלו. לפעמים זה לצד ימין, לפעמים לצד שמאל, לפעמים למעלה, לפעמים למטה, אבל העולמות מתהפכים. מדוע? מדוע? אומר רבי נתן, כי הצדיק מתחיל להוליך את האדם לפי שורש נשמתו, לפי המהלך הפרטי והמיוחד שהוא צריך ללכת. וצריך לדעת שזה הזכות הכי גדולה שהאדם זוכה שיוליך אותו משמיים לפי התיקון הפרטי והמיוחד שלו. זה לא דבר פשוט. רואים אצל צדיקים מאוד מאוד גדולים, כגון רבי יוסף קארו, מרן השולחן ערוך, בספר מגיד מישרים, הוא כותב שמה. המגיד היה התגלות שהיה למרן, רבי יוסף קארו, היה לו התגלות. אז הוא אמר לו, תדע לך, שהתפילות שביקשת, שמשמיים יוליכו אותך לפי שורש נשמתך, יתקבלו בשמיים. שימו לב, בא לשולחן ערוך, מגדולי הפוסקים בכל הדורות גם מתפלל על הדבר הזה, שיזכה שיוליכו אותו לפי שורש נשמתו. מכאן אנחנו רואים עד כמה הדבר הזה הוא כל כך חשוב, הוא כל כך גדול. זאת אומרת, גם אם אדם הולך בדרך טובה, בכלליות הוא הולך בדרך טובה, עדיין לא מובטח לו שהוא הולך בדרך האמיתית שלשם כך הוא בא לעולם. זה לא מובטח לו, זה לא דבר, זה עוד עניין שלם בפני עצמו הדבר הזה. אדם יכול להיות תלמיד חכם, האדם ירא שמיים, או מקיים מצוות, ועדיין עוד לא זכה ללכת לפי הדרך הפרטית והמיוחדת של שורש נשמתו. זה עוד נושא, עולם שלם בפני עצמו הדבר הזה. ורואים את זה הרבה הרבה. יש בספר שבחי הבעל שם טוב, שהרבה צדיקים העידו על הספר הזה,
שהספר הזה הוא נאמן, הוא מדויק הכוונה. יש סיפורים על הבעל שם טוב, ברוך השם, כיד הדמיון הטובה. גם זה לטובה, אבל צריך לדעת, זה כיד הדמיון, אבל השבחי הבעל שם טוב, זה ספר שהוא מדויק, הספר הזה. יש לזה סיבות וכן הלאה. השם המסופר, שיום אחד הגיע אל הבעל שם טוב רב, הוא היה רב של כמה עיירות, פוסק, מורה הוראה, והוא זכה להתבטא לבעל שם טוב, והוא שאל את הבעל שם טוב, מה התיקון שלי? מה אני צריך לעשות? אתם יודעים מה שהבעל שם טוב אמר לו? להיות עגלון. תעזוב את המשרה של הרבנות, לך תהיה עגלון. והרב הזה קיבל על עצמו את הדבר הזה. הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, שאיזה זכות הייתה לו שהוא הסכים לקבל את הדבר הזה. והוא לא זה. הוא יכל לעלות על דעתו שהתיקון שלו זה להיות עגלון? איך הוא יכול לדעת כזה דבר? יש עוד מעשה, שזה מאוד מאוד ידוע, רבנו חיים ויטל. רבנו חיים ויטל היה יהודי, תלמיד חכם, צדיק, ודאי שהיה צדיק. והוא כל החיים, ועד שהוא פגש את רבנו ארי, היה מאוד מתוסכל. למה הוא היה מתוסכל? הוא לא מצא את דרכו בלימוד, בעבודת השם, כל פעם היה לו ספקות ובלבולים, והוא לא ידע דרך כזאת. אחד הדברים שהוא כותב, הוא היה תלמיד חכם, אבל לא היה לו את הנטייה, את המשיכת הלב, ללמוד גמרא בעיון כמו שהיו בני דורו. צריך לדעת, הוא היה, איפה הוא חי? הוא חי בצפת. הרבנו חי ביטל היה בצפת עוד לפני הארי. ומי היה בצפת? זה לא פשוט שצדיק לא היה לו נטייה ללמוד גמרא בעיון. שם היו כל הגדולי עולם, בעל השיטה מקובצת, רבי בצלאל אשכנזי, הרדב"ז, השל"ה הקדוש, הרמ"ק, רבי אליהו דוידש, ראשית חוכמה, היו גדולי גדולי עולם, היו כאלה צדיקים גדולים ונוראים שם בצפת. והרבנו חיים ויטל, היה לו תסכול מהדבר הזה. אני מרגיש, למרות ששוב, הוא היה תלמיד חכם, היה אדם גדול מאוד, אבל לא כמו, הוא לא הרגיש כמו כולם, הוא לא ידע מה לעשות עם זה. והוא כותב בעצמו, יש לו יומן חיים, הוא כותב שהיה לו תסכול מזה. שהוא פגש את רבנו הרי הקדוש, בפגישה אחת הוא הסביר לו את הכל, הוא אמר לו למה? אמר לו, בגלגול הקודם תיקנת את כל הלימוד בעיון, באת עכשיו לתיקון אחר, ואז הוא גילה לו שהוא בא לתקן את הקבלה. וכל אלה שהוא קינה בהם, קודם לכן, לא קינה קינה שלנו, כלומר חלשה דעתו, הוא אחר כך הפך להיות רבם. הם באו אליו שהוא ילמד אותם את סודות התורה, המערכו. כי הרמנו הרי אמר לו, אתה באת לעולם בשביל לתקן את הקבלה, ללמוד את הקבלה, לא את הפשט של התורה. הוא אמר לו שבגלגול הקודם הוא היה מגיד משנה, המפרש הידוע של הרמב״ם. אז זה, האדם לא יודע, גם שאדם הולך בדרך טובה ונכונה, עדיין אין לנו שום הבטחה שאנחנו הולכים לפי הדרך הפרטית והמיוחדת שלשם כך באנו לעולם. וודאי כל אחד, בצד הנשמה שלנו, ודאי שאנחנו רוצים את זה. כי על ידי זה אדם זוכה לכל השלמות שלו. לא, האדם לא יזכה לשלמות שלו שהוא יעשה את דברים הכי גדולים שלא שייכים לו. היותר שלם זה שאדם יזכה לעשות את הדברים השייכים לו. ולמעשה, פה יש לנו זכות מאוד מאוד גדולה לדור שלנו. דווקא בגלל כל ההסתרה והקשיים והניסיונות, יש לנו זכות עצומה. רבנו גילה בתורה הזאת, יש עוד מקומות, אבל פה התחיל לגלות את זה. שברגע שאדם זוכה להתקשר עם הצדיק, וכמו שרבנו אמר, הוא בפרט ראש השנה. ראש השנה שלי עולה על הכל. וכל מה שרבנו אמר, אז בתורה הזאת רבנו מגלה לנו שההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, הצדיק, אז על ידי זה הצדיק מפלס, הכוונה מכוון את האדם ללכת לפי שורש נשמתו. וזה הבטחה עצומה הדבר הזה. זה מתנה עצומה שהקדוש ברוך הוא נתן לדור שלנו, הדבר הזה, שעצם העובדה שאדם מתחבר ומתקשר עם הצדיק, אם זה בראש השנה, אם זה בלימוד של התורה, בהשתדלות לקיים את העצות, או בפרט שאם זוכים, הבן אומר בהמשך, הבן אומר אם אדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, זה מה, התחברות והתקשרות מאוד עמוקה ופנימית, יש לנו הבטחה, משמיים יוליך אותך לפי שורש נשמתך. אתה תעשה בעולם הזה בדיוק מה שאתה צריך. לא רק זה, רבנו אומר בשיחות, בחיי מוהר"ן, רבנו אומר דיבור נורא מאוד, זה לא דבר פשוט. רבנו אומר כך, הוא אומר, וזאת הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהאנשי לפני שיגיע לכל התיקון שלו בעולם הזה. זה, לא שמענו כאלה דברים. כזה ביטחון, רבנו אמר את זה. המובטח אני אצל הקדוש ברוך הוא שלא יעשה לי את זה. ייקח את אחד מהאנשי.
מה זה נקרא, אז תמיד אחרי שרבנו אמר את זה, מיד שואלים, מה זה נקרא להיות מאנשי הצדיק? להיות מאנשי הצדיק זה הכי הכי פשוט בעולם. זה להיות פשוט. כדי להיות מאנשי הצדיק צריך להיות הכי פשוט בעולם. להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיות מאנשי הצדיק. זה נקרא להיות מאנשי הצדיק. לא, להיות פשוט. להבין שרבנו, להאמין בזה שרבנו מכוון אותנו, בהתחברות, בהתקשרות שלנו, בראש השנה שאנחנו נוסעים לרבנו, אז אנחנו נמצאים בעצם בדרך שרבנו מוליך אותנו. וזה רבנו הבטחה מאוד מאוד, מאוד גדולה מה שרבנו הבטיח. שמה זה בחיי מוהר"ן הזה, שמה בפרק הזה, שמה יש לשונות מאוד מאוד חריפים. מאוד מאוד חריפים. שמעתי מכמה מזקני ברסלב שיש שם כמה דיבורים שרבנו, לא מובן איך רבנו אמר את הדיבורים האלה. יש שם דיבור שרבנו אמר, הוא הביא את הגמרא, שאמרה שדוד המלך בשעה שאבשלום נהרג, אז דוד המלך מאוד בכה עליו, הוא אמר אבשלום בני, בני אבשלום 8 פעמים. אומרת הגמרא, ועל ידי זה הוציא אותו משבע מדורי גיהנום והכניס אותו לגן עדן. דוד את אבשלום. שימו לב איזה כוח יש לצדיק. הצדיק בוכה פה ומכניס אותו לגן עדן. זה גמרא מפורשת הדבר הזה. אז רבנו אמר על זה דיבור נורא מאוד. רבנו אומר בלשון הזאת, ואני בדיבורי באלמה מוציא אדם משאול תחתיות ומכניס אותו לגן עדן. לא, לא אפילו 8 פעמים להגיד אבשלום בני. בדיבורי באלמה אני יכול לפעול את הפעולה הזאת. זה דברים, שמעתי מאחד, מכמה מזקני ברסלב, שכזה דיבור זה, זה נורא מאוד מה שרבנו אמר את הדבר הזה. אז הצדיק לא, הוא לא אומר סתם, הוא לא עכשיו מתפאר, הוא לא צריך את זה. הוא אומר לנו פשוט שנדע, זה בשבילנו אמר את זה, לא בשבילו, לא בשביל הכבוד שלו, בשבילנו שנדע את הכוח של הצדיק. אז זה מה שרבנו אומר פה, וידוי דברים לפני תלמיד חכם. היום, העיקר, הלכה למעשה, זה לעשות וידוי דברים. שאדם לא יתבייש, יגיד לקדוש ברוך הוא את הכל, יגיד את האמת. מי שאמר לי לא נעים לי, אמרתי לו, מה לא נעים לך? מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יודע? הוא יודע, אל תדאג, איפה אתה בדיוק נמצא? הוא יודע. זה פעם אמרנו, לא, זה היה יהודי שהוא סיפר לי, התגבר עליו היצר הרע, ברוך השם כבר היה בעל משפחה וזה, ואחרי שנים שהוא עזב את הסמים, פתאום התגבר עליו, וזה היה נוסע לקנות. אמר לי, מה אני אעשה? זה ברוך השם, לא היה הרבה, אבל הוא פחד, הוא ידע לאן זה יכול להביא אותו. זה לא, גם היה סמים קשים. אמר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, כל הדרך מהבית עד לקנייה, קודם כל תשתדל בכל כוחך לא ללכת. קרה שהתגבר עליך יצר הרע, אתה עושה מהבית עד הסוחר, אתה עושה התבודדות. אמר לי, על מה אני אתבודד? אמרתי לו, תתבודד על זה שאתה הולך לקנות סמים. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני עכשיו הולך לקנות סמים. אבל כי הוא סיפר לי גם שזה ערבים, בלוד, הם מרמים אותו. אמרתי לו, אתה הכל תספר, תלשין עליהם. תגיד עליהם לשול הרע, ספר עליהם, תגיד לקדוש ברוך הוא, בדיוק את הכל, את כל האמת, תגיד לקדוש ברוך הוא. אז אמר לי, לא נעים. אמרתי לו, טוב, הקדוש ברוך הוא לא יודע שאתה הולך לקנות סמים. עכשיו, רק תספר לו, תעלה את זה למעלה. תעלה את זה, את הנקודה הזאת. אז זה וידוי דברים, שאדם לא יתבייש, הפוך. שככל שאנחנו יודעים יותר את האמת על עצמנו, ויותר אומרים את זה, צריך לדעת, זה לטובה. שנדע, יש לנו את היצר הכי גדול בעולם. אנחנו, כל אחד מאיתנו, ברגע שאדם מתקרב לרבנו, מתחיל להיות כבר תחרות חדשה. למי יש יצר יותר גדול? הצדיק פותח את העיניים לבן אדם, פתאום מתחיל להבין בכלל איפה הוא אוחז בעולם. כל אחד יראה שיש בתוכו איזה משוגע אחד, בטורף, זה כולנו ככה. בתאוות, במידות, בשיגונות. התיקון הוא לא להסתיר את זה, אלא התיקון הזה הפוך שזה יתגלה בתוכנו, אבל מה, אתה רואה שאתה עובר עליך שיגונות? אל תיפול לעצבות, אל תרוץ אחרי השיגונות, לך, תספר לקדוש ברוך הוא, תצעק לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה איזה משוגע אני, תראה מה עובר עליי, תראה איזה, אני ברגע אחד יכול לנסוע לתאילנד, ללמד 3,500 גויים איך לעשות עבירות, הם לא יודעים לחדש, אין להם התחדשות המוחין, יהודי זוכה לקבל מאין סוף, אז הוא יכול לחדש זה, תאוות, עבירות, אז להגיד את זה לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה איפה אני, זה וידוי דברים, ברגע שאנחנו עושים את זה בהתקשרות עם הצדיק, אומר רבנו, על ידי זה הצדיק מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו. ומה זה שהוא מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו? אומר על ידי זה מתקן את בחינת המלכות. שימו לב, מה זה המלכות אמרנו? שזה מתגלה בתוכנו ביטחון, אהבה ויראה. על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, שזה בהתקשרות עם הצדיק, על ידי זה אנחנו מעלים את האמונה, את הביטחון, את האהבה, את היראה שלנו, אנחנו מעלים אותה לשורשה. לכן כל הדרך של רבנו זה לתקן את הלב שלנו.
זה, רבנו אמר, עיקר מה שבאתי לעולם זה לתקן את הלב, להפוך לב אבל ללב בשר, אותיות ברסלב, זה להפוך את זה, ולב בשר הכוונה זה לב שמרגיש את הקדושה, לא את העולם הזה, זה הכוונה, זה הביטחון, האהבה והיראה. אז זה הדבר, זה הדבר בעצם, דבר מאוד מאוד יסודי, זה דבר מאוד מאוד יסודי, שעל ידי וידוי דברים ובהתקשרות עם הצדיק, אז הרבנו אומר, הצדיק מוליך אותנו בדרך התיקון שלנו, בדרך התיקון הפרטי שלנו. איך אנחנו מקיימים את זה הלכה למעשה? אז אמרנו דבר אחד, התקשרות עם הצדיק. ודאי שיש מעלה מאוד גדולה, אם זוכרים להגיד את זה, על הציון של הצדיק. זה ודאי מעלה מאוד גדולה, המקום גורם, הקדושה של המקום, האור של הצדיק שמאיר שמה, ודאי שזה פועל פעולה מאוד גדולה, ועוזר להעלות את כל הוידוי דברים. עוד בחינה שזוכים לעשות את זה בזמנים מיוחדים, למרות שבציון של הצדיק זה כל השנה, ודאי שזה כל השנה, אבל אם זוכים לעשות את זה בערב ראש השנה, זה מעלה עצומה מאוד. כי העניין של רבנו היה להמשיך ולגלות דרך לנשמות, זה היה בערב ראש השנה. לכן יש את העניין הגדול לעשות וידוי דברים ערב ראש השנה בציון של רבנו. ברוך השם, אנחנו זוכים לראות, כן ירבו וכן יעצמו ויפרו וירבו עוד ועוד ועוד. היום קשה מאוד כבר להגיע לא לציון של רבנו בערב ראש השנה, לחצר, זה כבר קשה להגיע בערב ראש השנה. מה? אז צריך לדעת, אין מה לדאוג, כל אחד שיתקרב כמה שהוא יכול, צריך לדעת, פושקינה, אני לא זוכר את כל השמות של כל הרחובות, אבל תיקחו מעגל בהיקף של קילומטר וחצי, הכל זה הציון של רבנו. ערב ראש השנה זה הכל ציון של רבנו. 60,000 איש, 50,000, בעזרת השם, השנה יהיה 150,000 איש, אז הכל הופך להיות הציון של רבנו. זה דיבור מפורש של רבי נחמן מצ'רין, הנקודה הזאת. לא, סליחה, שרבי נתן בעצמו, רבי נתן בעצמו אמר את זה, שמאיפה שאדם יכול רק להיות הכי קרוב לציון, בערב ראש השנה, הוא אמר את זה על כל השנה, בפרט, זה כבר נקרא שהוא בציון. לא צריך איזה להילחץ, כי אנשים באים, אומרים, או, לא הייתי בציון בערב ראש השנה, היית בציון. איפה שתהיה היום בפושקינה, אתה בציון בערב ראש השנה. אז זה כל זה מעלות. גם צריך לדעת, בארץ, אם זוכים לעשות את זה בקברות צדיקים, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו יוסף הצדיק וכן הלאה, אז גם כן זה פועל את כל הפעולה הזאת. זה גם צריך לפעול את הפעולה הזאת. מי שיש לו עזודי קדושה, זה הרב ברנד אומר, יש לו עזודי קדושה. הוא אומר שלהגיד לצדיק, אני מקשר את עצמי עם רבנו, ולך תגיד לרבנו שאני נמצא פה. אז להגיד לאחד הצדיקים הגדולים כזה דבר, זה לא לכולם יש אומץ להגיד את זה, זה צריך אומץ גדול להגיד את הדבר הזה. אבל הרב אומר שהם שמחים, הם לא מקנים, עד רבה. פעם הרב בא לאיזה ציוד של צדיק, אז הוא אמר לצדיק, תגיד לרבנו, לך איזה, אני ממנה אותך שליח, להגיד לרבנו שאני עושה עכשיו וידוי דברים. אז שאלו אותו, אמרו לו, מה זה צדיק מאוד גדול, זה דרך ארץ. אז הרב אמר, אתם לא מבינים, גם הצדיקים למעלה רוצים להתקרב לרבנו, אין להם אפשרות. אתה ממנה אותו שליח, הוא אומר לך תודה, כי הוא עכשיו יכול להגיע לרבנו. אז טוב, זה כבר לא, זה השגות דילילה, זה מה שנקרא, השגות דילילה להגיד כאלה דברים. אבל על כל פנים, אז כל זה נקרא וידוי דברים לפני תלמיד חכם. בגלל שדיברנו על הנקודה הזאת, יש עוד צד לראות את כל זה, יש עוד צד לראות את כל זה, שאפשר לדבר כפשוטו עם הצדיק. כפשוטו, תמיד לפני הנסיעה לאומן בחודש אלול, אנחנו מדברים על הנקודה הזאת, זה סוגיה בהלכה, יש בזה מחלוקת הפוסקים, הדבר הזה, אבל הרבה הרבה מאוד פוסקים מתירים לדבר עם הצדיק בציון שלו. פירוש הדבר, להגיד לרבנו, רבנו, הנה עכשיו אני עושה וידוי דברים לפני תלמיד חכם, רבנו, תעזור לי להגיע לתיקון שלי וכן הלאה. פה כמובן צריך לדעת, יסוד בכלל מאוד מאוד חשוב בנקודה הזאת, הצדיק הוא גדול במעלה, הוא יכול לעסוק בתיקון שלנו, אבל חס וחלילה, חס ושלום, אנחנו לא, יש בורא ויש נברא. הצדיק זה לא הקדוש ברוך הוא. הצדיק זה אמנם צדיק מאוד גדול, בעל כוחות גדולים מאוד, הוא מסר את הנפש, הוא זיקח את עצמו מאוד מאוד, זכה שהאור של הקדוש ברוך הוא מאוד יתגלה בו ויאיר דרכו אלינו, ועם כל זה,
צריך לדעת, הצדיק זה לא הקדוש ברוך הוא. חס ושלום, אם אנחנו מתבלבלים בנקודה הזאת, זה יכול היה לגעת בנקודה של כפירה. נקודה. יש בורא אחד, יחיד ומיוחד, אין סוף, לדעת מה שבת תפיסה בכלל, והצדיק הוא עוזר לנו להגיע לקדוש ברוך הוא, להתקרב לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים עם הצדיק, אנחנו מדברים עם הצדיק בבחינת מיליץ, עורך דין, הוא יודע איך להעלות את התפילות שלנו, הוא יודע מה לפעול בזה, אבל באמת רק הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, הצדיק עוזר לנו להעלות את התפילות לפני הקדוש ברוך הוא. אז אבל גם לא חייבים לעשות את זה, מי שמרגיש נוח, אבל הציוד של הצדיק יכול לדבר עם הצדיק, ומי שמרגיש נוח לדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות, יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות. באמת כל הלבבות דורש השם, כל האדם שבא עם הלב שהוא רוצה באמת את האמת, אז כל הדרכים נכונות במה שדיברנו היום. אז זה רבנו אומר פה, זה דבר מאוד מאוד חזק הדבר הזה, העניין של הבידוי דברים לפני תלמיד חכם, שהוא כולל בתוכו למעשה שתי נקודות. נקודה אחת זה עצם התשובה, זה עצם הבידוי דברים, והבידוי דברים צריך לדעת, זה בעזרת השם קצת נדבר על זה, אבל יש עניין מאוד גדול שאדם ידע את האמת על עצמו. היצר הרע גורם לנו להתבייש מעצמנו. מה, אני כזה גרוע? לא, לא, אני לא כזה גרוע. אז אדם מתחיל תרץ תירוצים, והיצר עוזר לו ומתחיל תרץ אין סוף תירוצים. זה לא בעיה שלי בכלל. אני אגיד לך, אני מכיר הרבה אנשים שאשמים במצב שלי. זה מתחיל מההורים שלי, מהאחים שלי, מהאחיות שלי, מאשתי, מהילדים שלי, מהשכנים, מהבעל הבית, גם נתניהו אשם בזה, וגם זה מגיע, יש כאלה שמאשימים את פוטין, יש כאלה שאומרים שטראמפ אשם, 7 מיליארד אנשים חיים בכדור הארץ, כולם אשמים בזה. תמיד, לא, לא חייב שכל 7 מיליארד בבת אחת, אבל מתוך 7 מיליארד תמיד נמצא את מי להאשים. הווידוי דברים זה להבין, זה להבין, הלא אשמים אנחנו, לא אשמים, אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אנחנו לא מתוקנים, לא להיכנס עכשיו זה לתסכולים, זה לא, אף אחד לא צריך עצבויות ודיכאונות. כן, יש לנו שיגונות, יש לנו מידות לא טובות, יש לנו תאוות של העולם הזה, אנחנו עוד עדיין, תיקנו הרבה את הגאווה, אבל טיפ טיפה עוד נשאר לנו. אז בעזרת השם גם נתקן את הטיפ טיפה הזה, ולהפסיק לרצות להיות מלאכים, שולטים, רודנים על זה שכולם ישמעו בקולנו, וכן הלאה. ככל שאדם יותר יודע את האמת, אומר את האמת, מתוודע על האמת, הפוך זה מעלה. צריך לדעת, אין אדם אחד, מרגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, עד שבו משיח צדקנו, אין אחד שאין לו יצרה. גדול. גדול. אדם לא צריך להתבייש ביצרה. אדם צריך לתקן את היצרה, לא להתבייש בו. הבושה זה להתבייש ביצרה, זה שאדם לא אומר את האמת. גם לעצמו הוא לא אומר את האמת. זה עצמו העבודה של היצרה. זה מה שהיצרה רוצה. אבל צריך לדעת שהצדיקים הכי גדולים, ראו שהם יכולים ברגע אחד להיות כופרים, בעלי תאוות הכי גדולות בעולם, ולמה הם זכו להיות צדיקים כאלה גדולים? שהם צעקו לשם מתוך הדבר הזה. אדרבה, זה וידוי, זה יסוד בעניין של וידוי דברים. הדבר השני, הנקודה השנייה, זה בהתקשרות עם הצדיק. זה מה שרבנו, מה שהספקנו להגיע בתורה הזאת, שזה שתי נקודות מאוד מאוד יסודיות, מאוד מאוד יסודיות, למעשה בכל התיקון של האדם בעולם הזה. להיות שאדם יהיה אמיתי, אמיתי עם עצמו, אבל לא בתסכול, שאדם לא יהיה מתוסכל מזה, אין מה ליפול לעצבות, לייאוש, השם מרחם, מה, אני כזה גרוע? כן, אני כזה גרוע, לא, אני בעצם לא כזה גרוע, היצר שיש בתוכי הוא גרוע, זה להאשים אותו, את היצר אפשר להאשים, רק הוא נמצא בתוכנו, שצריך להתקן אותו. וככל שאדם יותר יודע את האמת, ככל שיותר יודע את האמת ואומר את האמת, ככה אדם זוכה יותר לתקן בזה.